אני רוצה להביא לך תה. זהו, זה באמת קורה. אתה יודע להפעיל את המיבר? יש פה מצות מפסח. אז כמה ימים נשארו לך? היום יום רביעי. כן. חמישי. סוף שבוע וראשון. אחרי 5 שנים בתפקיד מנכ״ל משרד הבריאות, אלא אם יהיו הפתעות בלתי רגילות בסוף השבוע הקרוב, ולכו תדעו, ביום ראשון מנכ״ל משרד הבריאות החדש יהיה חזי לוי, ולא משה בר סימן טוב. אתה לא מת להוריד את זה מהכתפיים שלך? כן. התשובה היא שכן, אבל זה יהיה כזה מין נפילה כזאת ל... מה? ריק, לוואקום. מה זאת אומרת? כאילו, זה ייגמר ברגע. מה ייגמר? 5 שנים האלה. כן, אבל מה ייגמר? העובדה שאתה איש החשוב, העובדה שאתה איש שמתקשרים אליו? א', גם להיות מישהו שמתקשרים אליו ומחפשים אותו ושולחים לו הרבה וואטסאפים, זה גם חלק מהעניין. וב', זה הרבה מאוד משמעות. זה ממלא בהרבה מאוד משמעות. היית שום כבר. דבר לא יהיה כמו זה. אז אתה מפחד מהריק הזה שעומד להגיע? אני, כמאמר הקלישה, אני אחבק אותו, אבל ברור לי שזה יהיה גם קשה. רגע לפני הפרישה שלו, בר סימן טוב מדבר בפתיחות נדירה על החשש מגל שני, על השינויים הדרמטיים שכולנו צריכים לעשות בחיינו, על הפוליטיקאים ועל איך נראו החודשים האחרונים. מה קורה עכשיו? עכשיו אנחנו במצב שבו יש עלייה בתחלואה. היא מאוד מפושטת. האירוע של הגימנסיה קצת מסך את זה. המספרים כנראה יותר גדולים ממה שאנחנו רואים. אני אומר לפחות פי 2 בחולים היומיים. היינו במגמה של ירידה במספר החולים הפעילים. ירדנו מתחת ל-2000, היום אנחנו כבר ב-2000. 800 לדעתי, בערך. בוא נסתכל על המספרים של הבוקר, שאגב, אני לא יודע למה הם לא פוביים. כן, אז הנה, אני אגיד לך מה המספר, אנחנו בלמעלה מ-2800 חולים פעילים, שזה לא טוב, היינו מתחת ל-2000. מה זה אומר? זו שאלה טובה. אני לא רוצה לחזור לסגר, אני חושב שזה יהיה כישלון אם אנחנו נאלץ לחזור לצעדים כמו סגר. אני חושב שיש כמה דברים שאנחנו יודעים לומר שטעינו לגביהם, וצריך לתקן אותם. ואם עשה הכחשה לנגיף, שלצערי תופס אחיזה, שהוא הפך קצת מאיזושהי דמות קריקטורית כמו יורם לס, הוא פתאום נהיה קצת יותר נרחב, אני שומע יותר אנשים ששואלים האם זה בכלל היה, וזה מסוכן. ואז עוד חודש וחצי, אם לא נעשה שום דבר, בסבירות לא מבוטלת, תהיה עלייה במספר החולים הקשים. היא תהיה במין איזשהו פרק זמן מאוד קצר, אני לא רוצה להגיד ברגע, אבל פתאום התחילו להגיע, זה כבר קורה. אנחנו נהיה באיזשהו תהליך שבו אנחנו נצטרך לעשות הרבה מאוד התאמות, לפעמים יותר מפעם אחת, עד שנגלה מהי הדרך שבה אפשר לפעול תוך שליטה על ההדבקה. תן לי דוגמה. מערכת החינוך. תפרק. מערכת החינוך בתצורה הקיימת שלה, ההדבקה תקרה, אלא אם כן יקרה לנו נס. אחת הדרכים להימנע מסגר היא שמשרד הבריאות יוכל לבדוק הרבה מאוד אנשים בפרק זמן קצר. רק שמשרד הבריאות לא נמצא שם. לא הכנתם שני מערכים שיהיו מוכנים בצורה אפקטיבית מספיק. אחד זה הבדיקות, והשני זה החקירות האפידמיולוגיות, ולכן עכשיו כולנו משלמים את המחיר. חלק מהמחיר הוא נפשי, חלק הוא כלכלי וכו'. זה ניסיון למצוא איזשהו מענה לבעיה שאין לה מענה. כלומר, אין שום דרך להתמודד באמצעות בדיקות וחקירות אפידמיולוגיות עם הדבקה מסיבית בבתי הספר. את זה צריך להבין. את זה צריך להבין. אין דרך להתמודד עם זה. אם יש משהו שמצליח להוציא את בר סימן טוב משלוותו, אוקיי, הכל יחסי, זה מה שהוא קורא לו הפוליטיזציה של המגפה. במקרה הזה, מדובר בעיקר בשר הביטחון לשעבר נפתלי בנט, שסימן אותו בתור אויב העם. עשי לי טובה, אתה יכול להקריא את זה? לא, לא לקרוא בדלב. כן, לקרוא את זה, אתה אומר. כן. אתה לא יודע לקרוא? יא בן אדם.
אני לא רוצה, אז אל תחסתי למקום הזה, אתה יכול... מאה אחוז. אז נפתלי בנט, השר לשעבר, כותב, אנחנו עדים לאסון כלכלי בהילוך איטי. ראש מערך בלימת המגפה מתפטר, וכותב שלא נותנים לו לעבוד. ללא מערך זה, הממשלה תיאלץ לסגור שוב את המשק ולהמיט אסון על רבבות עסקים ומיליוני ישראלים. רשלנות הממשלה מרסקת את פרנסת אזרחי ישראל. בואו נתחיל עם העובדות. יאללה. אחרי זה נלך לטוויטר ולפוליטיזציה של הפנדמיה. כן. נגיד כבר עכשיו, היא הדבר הכי מסוכן שיכול לקרות למגפה. אם יש משהו, אם הסכנה האמיתית לפנדמיה, שהצלחנו להימנע ממנה עד עכשיו, זה לעצור את השיח הפוליטי לפני קבלת ההחלטות. ברגע שאנחנו נתחיל לערב שיקולים פוליטיים בקבלת ההחלטות, והטוויט שקראת הוא בדיוק מכוון לדבר הזה, אנחנו בוודאות נפסיד. אם אנחנו נקבל החלטות לא נכונות, וכבר היו לנו פעמים שקיבלנו החלטות לא נכונות, בגלל ציוצים כאלה, אנחנו נגרום לנזק אדיר. אחת הביקורות הקשות של משרד האוצר כלפי בר סימנטוב, הייתה שהוא משתמש במספרים של המודלים בשביל להפחיד את הפוליטיקאים, מבלי שמישהו בודק אם המודלים נכונים. בנקודה הזו, בר סימנטוב מפתיע. נגיד משהו שהוא... יגרום לך אולי קצת ל... להתפלא ולהרים את הגבות. אני בשלב מאוד מוקדם הבנתי שבנקודה מסוימת צריך לקחת את כל תרחישי היחוס ולגרוס אותם. והסיבה הפשוטה, שכל תרחישי היחוס בנויים על הנחות. והתוצאות של המודלים האלה רגישים מאוד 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 לכל שינוי בהנחות. יש בדיחה על כלכלנים, אפרופו משרד האוצר, אני לא יודע אם אתה יודע, גם אני כלכלן, של שלושה כלכלנים נוסעים בכביש, ויש בור בכביש. אתה יודע מה הם עושים? מניחים שאין בור. משה, אתה ישבת שם באותה שבת מפורסמת באמצע מרץ, והראית להם את הטבלאות המפחידות האלה, וכולם עזל הצבע מהפנים. והטבלאות האלה יכולות לקרות, שאול. הטבלאות האלה יכולות לקרות. כלומר, ישראל הייתה יכולה להגיע, ויכולה כעת להגיע, למצב של אלפי מונשמים. נקודה. לא עשיתי תרגיל בהפחדה, ואני לא עושה תרגיל בהפחדה עכשיו. אנחנו, אגב, ידענו שלצורך העניין נשלם מחיר על ההצלחה. כי יתחיל כל השיח הזה של הבעלתם, סגרתם, עשיתם יותר מדי, הייתם בהתקף חרדה. אבל אמרנו לעצמנו שבין הבחירה בלשלם מחיר על הצלחה ללשלם מחיר על כישלון, עדיף לשלם מחיר על הצלחה. היו שלבים שהרגשת שאתה... קבל החלטות בידיעה שתהיה ועדת חקירה? כי כך יגידו אנשים אחרים. לא. כלומר, אני אומר מה כן עשיתי. וזה כן דאגנו לתעד את התהליכים שאנחנו עושים. כי אני חושב שדבר אחד לא יהיה אפשר לעשות, וזה להבין בראייה רטרוספקטיבית את מה אנחנו עברנו בנקודה שבה היינו צריכים לקבל החלטות. מה זאת אומרת? כתבת יומן? לא, אנחנו הקלטנו פה את השיחות, כל השיחות בזום מתועדות גם הן. יש פרוטוקולים לכל הישיבות, ואני חושב שזה חשוב. אפשר לקבל את כל זה? בטח. אז מה עכשיו? עכשיו הוא חולם לעשות את שביל ישראל ושוקל לנסוע עם המשפחה לקפריסין, אבל חושש מהמחיר של שבועיים בידוד. בהמשך הוא צפוי להשתלב בתפקיד בכיר במגזר הפרטי. ומה עם פוליטיקה? אתה תרוץ לרשות עיריית ירושלים? לא, לא נראה לי. אף פעם בחיים? כי היה איזה רגע שבו הייתה אידיאה. היה איזה רגע שבו חלפה לי המחשבה, לי ולא עוד כמה אנשים בראש, ומהר מאוד הבנתי שזה לא בשבילי. למה? לא יודע, מבין דברים בבטן. שמה? למה הם לא בשבילך? הפוליטיקה לא בשבילך? הפוליטיקה לא בשבילי. בוא, כי אתה עמוק בתוך הפוליטיקה, זה לא... לא, אני לא עמוק בתוך הפוליטיקה. אני בעולם פוליטי, אבל הדפוס פעולה שלי הוא לא של פוליטיקאי. להיבחר על ידי הציבור זה באמת דבר מדהים, אבל יש דברים שהם לא בשבילי. אני מעדיף את הפוזיציה הזאת.